שראיתי גם זה שהר הזיתים ליד ירושלים, הוא כאילו מי שיזכה להינצל, אז ההר הזה ייבקע לשתיים. וברגע שההר הזה ייבקע לשתיים בשנייה הזאת, המשיח יתגלה לעיני כל חי, לעיני כולם, לעיני כולם. פשוט כולם יראו שזה המשיח, יבינו, זה המשיח, הנה. הוא יתגלה לעיני כולם, הוא יעמוד בפתח שם של הר הזיתים, והוא יגיד מי זוכה להיכנס ומי לא. מי שלא זוכה להיכנס נשאר בחוץ ומת, מי שזוכה להיכנס ניצל. תבינו ממה הוא ניצל, עוד מעט אני אסביר לכם. אז כאילו אז פשוט נפתח ההר וגם... עכשיו, איך זה נפתח? זה נפתח? נפתח לשתיים. פתאום משהו... לא, יעלו שתי... רעידת אדמה? לא. אטום? לא. מה? יעלו, בהר הזיתים יש קברות, נכון? אז יעלו שתי מתים. פשוט יקומו לחיים שתי מתים, אחד מפה, וזה ייבקע לשתיים. ככה זה יקרה, ומה שאני ראיתי זה פשוט המשיח, קודם כל זה מישהו שלא חוזר עבורות, מישהו שחזר בתשובה, שלא עשה עבורות. הוא חוזר בתשובה. הוא חוזר בתשובה, כן, והוא לא עשה עבורות, הוא לא עשה עבורות. מאז שהוא חזר בתשובה הוא לא עשה אפילו עבירה אחת. לא יכול להיות שהמשיח הוא מישהו שעשה עבירה. עכשיו זה יכול להיות מישהו שגם ממש מכירים אותו טוב מאוד, מכירים אותו ממש טוב, הרבה אנשים מכירים אותו. זה מה שהבנתי, אבל כולם יהיו מאוד מאוד מופתעים שדווקא הוא המשיח. וגם עכשיו המשיח הזה, כאילו המשיח, הוא ילחם נגד אובמה, ולא רק זה הוא יהרוג אותו, הוא יקבור אותו בארץ ישראל. ואני ראיתי כן, הוא יקבר בארץ ישראל. ואני ראיתי גם שברגע שהזיתים הזה ייבקע לשתיים, אז המשיח יעמוד בפתח, אבל הוא לא יראה מי דתי, אם יש לו זקן, מה שהוא יראה זה... הוא יראה לפי הקדושה שלו, הוא יעריך את הבן אדם, הוא יעריך אם יש לו קדושה, אם הוא טהור, אם הוא עושה מצוות, אם הוא חסדים, כאילו אם באמת הוא יראה שמיים אמיתי ולא יראה עונש, דברים כאלה, כאילו הוא לא אומר, הנה אתה יש לך כובע ויש לך כיפה, אז אתה נכנס, זה לא ככה, כאילו באמת, יהיה לו כוח מסוים שיוכל להרגיש את הפנימיות של הבן אדם באמת. נתן, אני אשאל אותך שוב, כל זה אתה יודע משם? כל זה אני יודע משם. זאת אומרת, לפני שבוע לא ידעת. לא ידעתי את הדברים האלה, לא ידעתי, לא ידעתי. לא קראת ספרים על זה, כלום?